אדוני, אתה בעד או נגד גירוש פליטים? נגד. בעד. אני נגד. נגד גירוש. אני מאוד מאוד מתלבט בבעיה. אבל הם לא פליטים, הם קוראים לעצמם פליטים. לא יהיו יותר שוטפי כלים, מי יעשה את העבודות האלה? מי יעשה כלים? הם כמה שנים פה. אז מה, מי שטף לפני כן? את מוכנה לגור בדרום תל אביב שכל השכנים שלכם פליטים מסודן? לא. Israel is one of the best places I've been to. The people are smiling at you on the streets, they are very accommodating, they are very nice, and you make people feel at home. בגץ פרסם את ההחלטה בנוגע לעתירה לשחרור המסתננים שכלואים בסהרונים. הוא נתן למדינה 5 ימים לאפשר ליועץ המשפטי לממשלה לאשר את הסכם הגירוש עם מדינה שלישית. נדמה לי שזה כבר מדינה שלישית שנייה. ובגץ אמר ש... כן, בגץ אמר שאם עד אז היועמ"ש לא יאשר את ההסכם, כל מבקשי המקלט ישחררו מכאן סהרונים. פה אני עושה את הדבר היחידי שאפשר לעשות, וזה לפנות לקלמן. אקרובטיקה באמת מטורפת לחלוטין של בגץ. היו שתי עתירות בעניין רואנדה. עכשיו ברור שרואנדה מתה. לכאורה, היו צריכות להימחק העתירות האלה, כי הן לא רלוונטיות, הן לא על אוגנדה, שעליה מדברים עכשיו. ואכן בגץ אמר, שתי עתירות האלה נמחקו, תרצו, תגישו מחר עתירות חדשות. פה היה צריך לגמר הסיפור. אלא שבגץ אומר למדינה, אחרי שהוא מחק את העתירות, יש לכם 5 ימים לסגור את ההסכם עם אוגנדה, ושהיועץ המשפטי לממשלה יאשר אותו, ואם לא, אני משחרר את כל המסתננים. עכשיו, על סמך מה? הרי אין עתירות כבר, וגם בעתירות שהיו לא נדרש סעד כזה בכלל. כלומר, בגץ מוחק את העתירות ומתייחס לדיון שלא קיים, כאילו כבר הוגשה עתירה חדשה, והוא מוציא צו על סמך העתירה החדשה שלא הוגשה. אני לא מכיר הליך כזה בכלל. יש הליך כזה שזה בגץ מ... הליך אומר דבר כזה, וזה קורה בכל סוגי ההליכים ובכל סוגי המשפט. בגץ אין עליו ביקורת. אין עליו ביקורת, אין מעליו שום דבר, איש לא יכול לבקר אותו. אני אומר לך שבהמון מקרים, גם פליליים, הם פוסקים פשוט בניגוד לחוק, יריב! לא יודע, בגץ אין עליו ביקורת, זה דבר חדש. מה? אם יש משהו שכל היום מבקרים פה, זה בגץ. לא, לא, ביקורת של המערכת, לא ביקורת פה ברגע. אין עליו שום דבר. תן לך שעליך לא הייתה ביקורת. הייתה עתירה שדיברה על זה שאי אפשר להכניס אנשים לתקופות ארוכות בסהרונים בלי שום אפשרות. אלה לא עתירות שנדונות כאן. אני מניח שזה מתכתב. לא, זה לא. בגץ צריך לפסוק בעתירה שהוגשה לפניו. פה קלמן אומר, הוא מצטרף אל אברי, שבגץ החליט לייצר פה איזה משהו שלא קשור. צריך להסתכל על המהות ולא רק על העניין הזה. אבל זה לא עליך. רגע, שנייה, המהות היא מה יקרה בדרום תל אביב, והמהות היא מה יקרה עם אותם אנשים. ואני עדיין לא הצלחתי להבין, אני אשמח אם מישהו יסביר לי, מה היה רע במתווה הקודם. הוא דיבר על יותר אנשים שיוצאו מכאן, הוא דיבר על פיזור, הוא דיבר על שיקום. רק בגלל שהשמאלנים היו בעד, הימנים היו חייבים להיות נגד. תסבירו לי לרגע אחד, מה היה רע שם? לא קשור לעניין, אבל ברחת מזה יפה. בסוף זה לפתחם. אבל לפני, קודם אתה שואל שאלה חשובה. אבל לפני כן, תגיד לי, שוב אנחנו חוזרים לזה. בגץ הם המחנכים שלנו. אנחנו בחרנו בהם. הם יקבעו לנו מה לעשות. אנחנו תמיד אומרים... אבל יש לו כלים לעשות את זה. אנחנו תמיד אומרים, שלטון החוק. קודם כל, העניין זה שלטון החוק מזכיר לעבודה זרה. אבל נניח, שלטון החוק, השמאל אומר. עד רבה. שבגץ ילך לפי החוק, ארי צודק, פרופסור אברהם דיסקין, אחד מגדולי מדעני המדינה בעולם, הוא חוזר על זה כל הזמן, תפסקו לפי החוק, הם ממציאים חוקים משל עצמם. אתה יודע מה אמר אהרון ברק בספרו שופט במדינה דמוקרטית, משהו כזה במדינה דמוקרטית, הוא אמר שלא חשובה כוונת המחוקק, חשובה פרשנות השופט. תשמע מה שאנחנו אומרים, זה לא יאמן.